ערב טוב. תוכניתנו זאת חותמת את סדרת החורף של מוקד, ואורחנו הפעם הוא דוד בן גוריון. כן נמצאים עמנו מר דוד פדצור לימיני ומר שלום רוזנפלד לשמאלי. הייתי מציע, רבותיי, שנפתח את שיחתנו עם מר בן גוריון ראשית בקומפלקס בעיות חוץ ומדיניותנו כלפי העולם וגורמים שמחוץ לנו. מר רוזנפלד, בבקשה. מר בן גוריון, בזמן האחרון מתפתח בחלק מהציבור וגם אצל חלק מן הנוער מין תסביך אשם שהציונות במשך כל שנות קיומה, ובמיוחד בראשיתה כציונות מדינית, התעלמה מבחינה רעיונית מקיומו של היישוב הערבי בארץ, ומבחינה מעשית לא עשתה או לא עשתה די כדי לנסות למצוא הסדר עם הערבים, גם בתקופת טרום המדינה ובתקופת המדינה. הייתי רוצה לשמוע את דעתך בנושא הזה. זה לא נכון. זה נכון רק לגבי איש אחד גדול בציונות, הרצל. הוא כמעט שלא ראה את הערבים. אבל זה לא נכון כל התקופה מוויצמן ועד היום הזה. לא אומר עד היום הזה, כי אני לא רשאי לדבר אלא רק עד 63. אחרי 63 אני מתערב בעניינים. זה לא נכון. ואם זה, אני חושב שהנוער כולו חושב ככה. לא אמרתי הנוער כולו. כן, לא, יש תמיד נוער מוכרח, חלק מהנוער מוכרח לטעות בזה כמה דברים. זה לא דעת הנוער. אבל זה לא נכון, אני זה שוב. אחד הדברים הראשונים שהוא עשה, ויצמן, הוא נפגש עם בנו של אמיר מתימן, ערבי, אז הוא היה ראש ערבים, ועל כך ניסה. לא אמיר מתימן, אדוני מתכוון בנו של השריף חוסיין. השריף חוסיין. פייסל. והוא כל הזמן דאג לזה. אני מוכרח להכניס את עצמי קצת. אני נבחרתי ב-33 להנהלה הציונית. הדבר הראשון שראיתי חובה לעשות, לראות אם משהו מקובל בתנועה הציונית, שמה שאנחנו עושים זה גם לטובת הערבים, אם זה נכון, ואם זה יביא אותנו לידי הסכם. בשנתיים עסקתי בזה. קצת בהצלחה, קצת בלי הצלחה. ועד כמה שאני מכיר את עניינים אחרי כן, כשקום המדינה, אז היה רק אגף אחד ימני שלא החשיב את העניין הזה של הערבים, אבל הרוב העם הבין שחשובה השלום עם הערבים. מה פצור? בעידודך בפני הוועדה המלכותית בשנת 1937, אתה אמרת, כשאתה מאמין שהשכנותיה של ארץ ישראל, סוריה, עיראק ומצרים, יכירו ביום מן הימים שהאינטרסים של העם היהודי והאינטרסים של העם הערבי משלימים זה את זה. ומהם ההכרה הזאת תלך ותתפתח גם בקרב יושבי ארץ ישראל. מה אתה אומר כיום לאחר ההתפתחות מאז? אני גם עכשיו משוכנע בזה. לא אוכל להגיד מתי זה יגיע. אני מקווה שבמשך, נגיד, 10-15 שנים הבאות נראה את הדבר הזה. כי לא אוכל להגיד זה בהחלט, כי אפשר לדעת את העתיד. שמיש לא יכול לדעת את העתיד, כי יש גורמים שסתומים ואנחנו רואים אותם. אבל זה לא נכון. תמיד היה הציבור שלנו, תמיד יש יוצאים מן הכלל. וידע שהעניין הדאגה גם לערבים זה חלק מהציוניות. אולי אני לא הסברתי את עצמי היטב בשאלת הפתיחה, ואנחנו עלולים לגלוש למישור לא נכון. אני, כשאמרתי שיש התסביך האשם, לא התכוונתי לכך שלא מכירים בעובדה שהציונות האמינה שמה שהיא עושה בארץ ישראל זה גם לטובת הערבים. מה שאני מתכוון הוא שהציונות מבחינה רעיונית לא ראתה, כך לפחות אלה המאשימים בכך, לא ראתה את העם הערבי שיושב בארץ ישראל, לא את הערבים באופן בודד או ציבור ערבי. זה לא נכון, רק בן הרצל לא ראה את זה, אבל כל אלה שכמה אחריו ראו את זה.
האם אתה היום, מר בן גוריון, רואה זאת? האם אתה היום מכיר בקיומה של ישות פלסטינאית ערבית כאן? אם כן, העניין השם פלסטינה זה רמאות, זה הומצא על ידי היוונים. ליוונים היו חשבונות מהיהודים, כי היהודים ניצחו אותם במלחמה. אז הם לא רצו שהארץ יקרא בשם יהודיה, ברומאית. הם המציאו את החוכמה הזו של פלישתים. היו שם יישוב פלישתים, כלומר יוונית, זה יווני, שישבו על יד ים התיכון בדרום, אז אמרו, נקרא לכל הארץ הזאת פלסטין. אבל לא הייתה מדינה פלסטינאית, לא הייתה אומה פלסטינאית, לא הייתה פלסטינאית. נוצר משהו על ידי הפלסטינים בארץ, על ידי הפלישתים שבאו מיוון, ועל ידי אלה שקוראים להם עכשיו פלישתים, פלסטינאים. לא היה דבר כזה. תרשה לי לחזור לשאלה קודמת. שוב נחזור לרגע לשנות ה-30. באותם הימים אתה גרסת כי הסיבה העיקרית לכך שמן הנמנע להשיג הסכם יהודי-ערבי היא בראש ובראשונה בחולשתנו. וכסיבה שנייה מנית את החולשה של התנועה הלאומית הערבית. מאז עברו לפחות 34 שנים, אנחנו נתחזקנו, והתנועה הלאומית הערבית איננה כפי שהיא הייתה באותם ימים, גם היא נתחזקה. על סמך מה אתה משעין או מבסס את התחזית שלך שתוך 5-10 שנים, 10-15 שנים אנחנו נגיע למצב אחר? אני בונה על זה, אני אומר לך, בהחלט אי אפשר להגיד את זה, אי אפשר לדבר בהחלט על עתיד. כי הנביאים הישראלים, שהנביאים היחידים האמיתיים, הם לא אמרו מה יהיה, הם אמרו מה תהיינה התוצאות עם התנהגות כזו, מה תהיה התוצאות עם התנהגות כזו. אבל לא ידעו מה יהיה, כי זה תלוי בהתנהגות של אנשים. אבל מידה שאפשר לראות, הגורם העיקרי עכשיו זה מצרים, זו המדינה הכי גדולה, ובראש המדינה הזאת עומד האיש הכי מוכשר בקרב המנהיגים הערבים, זה נאסר. הוא איננו רואה את הדבר העיקרי שנוגע למצרים, שאין ליבו נתון רק למצרים, הוא רוצה להיות מנהיג עמי ערב. היו לו אמביציות יותר גדולות, גם מנהיג כל אפריקה, למנהיג האסלאם, אבל מזה כבר התייאש. אבל אני לא מניח שעשרות אלפים הסטודנטים שלומדים יודעים את מצב עמם, ועדיין שיש ביניהם חלק גדול, אולי החלק הגדול ביותר, שהם דואגים לקריירה שלהם. הוא רוצה להיות מלומד, הוא רוצה לקבל משרה טובה, משכורת גדולה. אבל אינני יכול לעלות על הדעת שאין בקרבם, שיש 100,000. אין בקרבם 10,000 שהם דואגים לגורל עמם. ועמם הוא אחד המאמנים המתים שנשארו מימי הביניים, שהרוב של העם זה פלאחים. הם עניים, הם חולנים, הם חסרי כל השכלה. אז לא יבינו שיש צורך, יש דאגה פנימית לעם, לתקן את מצבם. הוא עשה כמה דברים עם נאסר, אבל רק בערים הגדולות. אבל את מצב העם לא שינה. ואינני מאמין שאין אנשים נבונים בקרב המצרים, אשר אינם רואים את זה, שיש עכשיו אנשים שרואים את זה, אני יודע, אבל הם לא חזקים דיין. אז מכיוון שמספרם מתרבה, יש שתי אופוזיציות במצרים, בין קצינים, ואני מבין מדוע, ובין הסטודנטים, בין האינטליגנציה. אם כן, הקצינים, אני מניח מפני שהם מפחדים. אם יעשה איזה דבר, אז ישלקו אותם. אבל בין המלומדים, בין האינטליגנציה, לא ייתכן שלא יימצאו אלפי אנשים שדואגים לעמם. אם הדאגה העם היא תתגבר, אז הם יתעסקו ויטיב את המסע, ואנחנו נוכל להיות לעזרה רבה. אבל לא עניין העזרה שלנו, אלא לא, השמרת ישראל זה העניין שלהם. מה זה ייתן להם? מר בן גוריון, אין זה סוד, ואתה בעצמך רמזת פעמים מספר על ניסיונות שנעשו על ידך למצוא איזשהו גשר אל נאצר, במישרין, גם בעזרת מתווכים למיניהם. מה העלית? ובכן, אני ניהלתי משא ומתן, אני יכול לקרוא, באנשים מסוימים שניהלתם. זה 4 סוגים. אחד לבנוני, הגענו להסכם, יש לי ההסכם בעברית ובערבית. באיזו תקופה? זה הכל הייתה פתאום, כשמיד לאחר שנכנסתי לנו לצוות. שנות ה-30. זאת אומרת, לפני קום המדינה. לפני קום המדינה. על קום המדינה היו גם כן, אבל אסור לגלות. זה התנהל בתנאי סודיות גמורה. אני רציתי לפרסם
טרם שראיתי, לאחר שקראתי את זה, ראיתי שאי אפשר לפרסם. ולכן, אז עם אחד בא כוח של לבנון, שיהרגו אותו. היה לי הפגישה הראשונה, הייתה לי עם הראש של הסתכלל בארץ, אנה בלעדי. אולי השם זה ידעו לכם. כן, כן. אבל השיחה הכי גדולה הייתה באמצעות איש אחר, מתווך, עם המופתי, שנמשכה 4 חודשים. והאחרונה הייתה עם לא מנהיג, אבל התיאורטי של הערבים, נוצרי, סורי, אנטוניוס. אבל עם השניים, עם ראש הסתכלל, אונה בלעדי, עם המופתי, הגענו להסכם. כי אני באתי מיד עם עצם הדבר. מדינה יהודית משני עברי ירדן, ועזרה לעמי ערב שישתחררו ויתאחדו. סליחה, יש לאדוני הסכמתו הכתובה של המופתי למדינה יהודית משני עברי הירדן? ובכן, אני גם לא דיברתי איתו, כי אני לא רציתי לפגש אותו והוא לא רצה לפגש אותי. נפגשנו עם מתווך, איש הגון וישר מאוד. וזה נמשך 4 חודשים, כי לא התחלנו ישר. אם אני התחלתי מהעיקר. אבל פה התחלתי ממה שמקובל בתנועה הציונית, אני לא האמנתי בזה מה שמקובל. אני אמרתי, אנחנו נגיד לכם ברכה וכולי, והוא ענה לי, אני בוחר שהארץ הזאת תהיה ענייה עוד 100 שנה, עד שאנחנו נוכל לפתח אותה. ואני הבנתי, ואני אמרתי בליבי, אילו הייתי במקומו, הייתי אומר אותו דבר. פה אז ניגשתי לו בעיקר, הקמת מדינה יהודית ועזרה לערבים להשתחרר ולהתאחד. וזה, הוויכוח הזה, באמצעותו נמשך 4 חודשים, והגענו להסכמה. היה נחוץ רק שגם אנשים שיושבים בז'ניבה, הבת שלהם שהוא יחתום. ונסעת להם. אבל המופתי, האיש שדיבר בשם המופתי, אמר כן. המופתי כתב וחתם משהו או לא? לא חתם. האיש אמר שם. לא, האיש, אני מכיר איש ישר תחליט. אבל אני בכל זאת לא התכוונתי לזה. אתה עמדת שנים רבות בראש המדינה. אחרי המדינה היו משא ומתן, אבל הם היו בסודי סודות. אני לא יכולתי למסור לחברי הממשלה. אם כי היו 4 חברים שהשתתפו בשיחות האלה. שרת, קולק ואחיו של... הוא עכשיו ודסל גולדה. 2 אחים שעדיף היה נביא. הרצל. רגע, אבל זה היה עם נאצר או עם גורמים ערביים אחרים? זה היה עם נאצר, הכל עם נאצר. מתי? בימים הראשונים לאחר ההפיכה או בשלבים יותר מאוחרים? חדשים אחדים לפני מבצע סיני. והיוזם היה אייזנהאואר. הוא שלח איש מיוחד. אבל זה בסודי סודות. הוא שמר את זה כל כך בסודי סודות, שהייתי מוכרח לבקש את פולה של אשתי. הייתה לה שכנה ידידה. היא באה עליי שתיתן לה את ביתה, שיעזבו את הבית, לא הגידה לו שמה, שיתנו את הבית. אני מוכרח להתוודות שאני יודע בדיוק, פעם סיפרתי לך בבן גוריון איך שבמקרה הגעתי לבית הזה בדיוק כשהאיש ישב שם. האיש הזה לא רצה להיכנס למלון, שלא ידעו שיש איש כזה שנעלה שנתן. ובמצרים גם כן לא יכול לעשות את השמירה הזאת כמו שאני עשיתי לו, אבל גם כן הוא יצא רק בלילה לשוחח, ובמלון הוא היה טוריסט, הוא נרשם כטוריסט שם. אבל זה היה בתנאי של סודיות. לא יכול לפרסם. בכל אופן, טוענים שישראל מאז הקמת המדינה החמיצה יותר מהזדמנות אחת למגע או משא ומתן במגמה להגיע לשלום. אני יכול לדבר בידיעה על המדינה עד 63. זאת אומרת, בעצם 15 שנה. אם כן, נעשו ניסיונות מהשנה הראשונה, אחרי המדינה, עד השנה האחרונה שלי. כי בשנה האחרונה זה אני כן יכול לפרסם. כי בשנה האחרונה אני מקבל מכתב. תראו, חשבתי שזה אדמונד רוטשילד פריז, אבל בדרך כלל זה אדמונד רוטשילד באנגליה. שהוא סיפר לו, ז'ורנליסט אנגלי אחד, שואל על נאסר, ונאסר אמר לו שאילו יכול לשבת עם גריון 2 שעות, והם מסדרים את העניין. אבל הוא לא היה אצלי, העיתונאי הזה.
אז אני שלחתי מכתב לאדמונד רוטשילד, הוא חשב שזה פריז, אבל מתברר שזה לונדון. אם יש דבר כזה, נאסר אמר לו, מדוע הוא לא בא אליי? והוא בא אליי, העיתונאי הזה. הוא גם הסביר לו מדוע הוא לא יכול לבוא אליי, כי הוא עורך של עיתון גדול. הוא מוכרח לשוב. אמרתי לו, אבל תיגש עכשיו לנאסר. הוא ניגש לנאסר. זה היה כבר בראשית שנת 1963. אז נאסר אמר לו, אנחנו עכשיו עשינו פדרציה של 3 מדינות, אולי תדעי מה שכתוב שם, הוא לא אמר לו מה, אבל נדע למה הוא התכוון לשמש, להשמיד את ישראל. עכשיו הוא לא יכול לטפל בזה. אבל הוא הודע לי שהוא אומר לו, הדבר המשונה בעיניי, שאני טיפקתי עם זה, היה אצלי עיתונאי אחד צרפתי, ידוע לכולכם. הוא בא אליי, אחרי זה, ואומר לי, סיפר לי שעל השיחה שהייתה, ואומר לי שנאסר, זה היה לפני חצי שנה. שנאסר אמר לו שלא יכול לפגש אותי עם מסתר נתניהו. בליבי הייתי כמעט בטוח שזה לא אמת. פתאום עכשיו נאסר יגיד דבר כזה. אמרתי בליבי, אני אראה, הוא ידפיס את זה בעיתונו או לא. אני קראתי, והוא כתב מאמרים אחדים על הפגישה שלו. זה לא היה שם. באחרונה מושמעת... זה יהודי צרפתי, גרוע ממושמעת. באחרונה מושמעת ביקורת על הממשלה שהיא איננה נוטה לשום פשרה ואיננה נוקטת יוזמות או צעדים לשלום. האם אתה סבור שהסכמה לנסיעתו של דוקטור גולדמן לקהיר הייתה מאותו סוג של מעשים שהיה מקרב את ההבנה, מחזק את, סולל דרך למגעים? אין לי ידיעה בעניין גולדמן. אני לא יודע אם מישהו הזמין אותו. מי הזמין אותו? לשם מה הזמין אותו? לא ברור לי שהזמינו אותו. ולכן אני רוצה לחוות דעה על כל העניין הזה, העסק הזה שבשבועות האחרונים נעשה העסק של גולדמן. הדבר העיקרי לא ידעו לי. מי אמר לו שנאסר רוצה לראות אותו? אילו. מה זה אילו? על אילו כזה לא אמר. אבל אני אמרתי שאני אתן תשובות על דברים שעד 63. לא, אבל אני מבין שעל אילו קשה לענות, אבל נניח אתה ראש ממשלה, מגיע אליך בן אדם כמו גולדמן ואומר, יש לי סימוכים... אם מגיע, היית אומר מקודם, מי אמר לך שנאסר רוצה... נניח היה אומר לך השגריר היוגוסלבי, נניח. מה היית עונה, היית נותן? היית אומר לו, מדוע לא אמר לך איש של נאסר? כי לי היה עניין עם יוגוסלביה. הרי אתה ניסית פעם על ידי טיטו. אחד הניסיונות שעשיתי בשעת המדינה, זה עם יוגוסלביה. קראתי בעיתונים שנאסר נוסע ליוגוסלביה. אמרתי בלבי, טיטו הוא איש שוחר שלום. היה לי חבר פה, שהיה לו חבר ידיד גדול של טיטו ביוגוסלביה. קראתי לו, אמרתי לו, עליך לגשת ליוגוסלביה. תראה את הידיד שלך. תאמר לו, שאמר לטיטו, שנאסר יבוא, יגיד לו, מדוע אני נושא שלום. הוא נוסע האיש הזה, הוא ראה את הידיד שלו, והידיד שלו הלך לנאסר, לטיטו. וטיטו אמר, אין לי מכתב מבן גוריון, אז אני לא יכול לעשות את זה. אז הוא ידיע לי, אז שלחתי לו מכתב בעניין זה. אז קיבלתי ממנו תשובה. בזמן רב הוא ענה רק ימים לפני בוא שלו, נאסר. הוא אמר, אני יודע שלא יצא מזה כלום, ואני לא יכול לעשות את זה. כתבות שם, יש שם קומפלימנטים, אבל זה לא חשוב. אני חושש מהבן גוריון, אני חושש שהמילה סבור, שאולי מבלי משים, אולי לא מבלי משים, חיווית את דעתך על אספקט אחד של עניין גולדמן, וחיווית את דעתך באמצעות אזכור מעשיך מלפני שנת 63. על עניין גולדמן אני רק אומר שאני אינני יודע אם באמת נאסר פנה אליו. אבל אתה אני לא שמעתי שאיש אחד אמר שנאסר פנה אליו. אבל אתה הזכרת שבשלב מסוים ניהלת, נאמר, משא ומתן בסודי סודות, אף מבלי ידיעת הממשלה. כלומר, אתה פירשת... בלי דין וחשבון לממשלה. דין וחשבון לממשלה. אתה פירשת אז את תפקיד ראש הממשלה, פירוש מרחיב, פירוש שבסיטואציות דליקטיות מסוימות מסמיך את ראש הממשלה. לא, אילו היה בעל די שלום את המיץ לממשלה. אבל מגעים מוקדמים. לא הייתי רשאי להביא.
כן, כן, אבל מאידך גיסא פירשת את תפקידך כרשאי בתוקף היותך ראש ממשלה, לא להיות רשאי להביא לממשלה. אני מסתר מיד שאני לא אפרסם את השיחות, כי יש לי כל השיחות. כי לא אוכל לעשות את זה לאיש הזה שניהל את השיחות. אבל לי לא פרסמתי, העולם מכיר את נאסר כמו שהוא. רבותיי, אולי בתחום זה של יחסי חוץ לא רק עניין הערבים, אלא גם עניין גורמי חוץ לא ערביים, ענייני המעצמות, מר רוזנפלד אולי. האם אתה מעריך, מר בן גוריון, שהמצב הפוליטי הנוכחי ביחסים בין שני הגושים הגדולים, ואני עדיין אינני מזכיר כבר את המעצמה השלישית שרק השבוע נתבשרנו איך שהיא חודרת למועדון הגרעיני, אבל נצטמצם לפי שארצות הברית וברית המועצות, שהיחסים בין שתי המדינות האלה הם גורם מסייע או גורם מפריע לאפשרות של הסדר בינינו לערבים? אני אוכל להגיד רק מה שאני יודע בביטחה. המדינה היחידה אשר נודע לנו בשעה המכרעת הגדולה, וכמעט בלי עזרתה, אינני יודע אם היינו משיגים מה שהשגנו, זו הייתה רוסיה. אתם יודעים שהרוסים היו היחידים, הראשונים שהציעו באו"ם שיש צורך במדינה יהודית. וכולם התפלאו, אני לא התפלאתי, כי לי היו ידיעות לפני זה על זה. מאיזה מקור שאני יכול לומר. אמריקה התחרתה על מה שעשו. לא הנשיא, אבל סטייט דפרטמנט לא יכול להמציא להתערב. הם יצאו בהודעה ככה שהוחלט כבר. לא מנדט, לא מדינה, אלא טרוסטישip. נאמנות. נאמנות. באותו היום, במקרה הייתי לא בירושלים, ששם הייתה הנהלה הציונית, אבל ראיתי חובה לתת תשובה מיד, בלי לשאול את חבריי, והודעתי באותו יום, המדינה לא תקום בכוח החלטת או"ם, היא תקום רק בכוח הכוח היהודי שהולך ומתארגן. בגדולתו, מצבה, חומר, גם כן יקבעו על ידי זה. זהו, היית מוכרח להגיד מפני שקם בממשלה הזמנית, עוד לפני שהכרזנו, והוא דרש שאי אפשר להכריז על מדינה מבלי להגיד מהם הגבולות. ואני אינני יוריסט, אם למדתי משפטים פעם, אבל אינני יוריסט, כי זורקו אותי באמצע הלימודים, 2 שנים, גירשו אותי מטורקיה, לעולם לא אמנת לו שום דבר. אני אמרתי, א', אני לא יודע שיש חוק כזה, ב', אני יודע שיש מדינה אחת, אשר בשעה שהכריזה על עצמאותה, לא הודיעה על גבולות. והגבול שלו עכשיו אינן הגבולות האלה שהיו בשעת עצמאות, זה אמריקה. והעיקר אמרתי, אילו הערבים היו מקבלים את החלטת או"ם, זה היה 2-3 ימים לפני הכרזת המדינה, כלומר זה אחרי כל החלטה שלו. והם מקבלים את זה, כי אנחנו לא שמחנו על הגבולות שהם קבעו. אמרנו, זה הגמר. אבל הערבים לא, אומרים שלא, הם יעשו את המדינה. הם לא מסכימים להחלטת או"ם, והם יבטלו את החלטת או"ם. הגבולות ייקבעו על ידי הצבא שלנו. וכך הלאה. הגבולות ש4 מדינות שלחמו בנו, חתמו על הסכם שביתת הנשק, לא היה גבולות שאמרה האו"ם. הגבולות מה שאמרה האו"ם זה היה לא הגליל המערבי, לא הדרך לירושלים, לא יפו, צפת, לא יפו, לא רמלה, לא לוד, לא הרוב של הנגב. וכל זה נשתנה. אבל היום. והם חתמו על זה. ואנחנו שם, אלה מהגבולות. מר בן גוריון, האם זה מוביל אותך למסקנות למצב היום, כפי ששאל מר רוזנפלד? מצב היום, אם כן, היום אני מדבר כאחד מ2,400,000 יהודים בארץ. המצב היום, אין כרגע, בזמן הקרוב ביותר, אין שום סיכוי לשלום. אילו היה זה תלוי בי, והיה סיכוי לשלום, הייתי אומר להחזיר את השטחים מלבד 2. ירושלים וגולן. להחזיר את השטחים, כי שלום יותר חשוב מזה. זו הייתה דעתי כל הזמן, אמרתי את זה בכמה פעמים בעיתונות. גם עכשיו, אבל לצערי הגדול, אינני רואה סיכוי כזה קרוב. אז באיזו מידה באמת המדיניות של המעצמות הגדולות, ובמיוחד ברית המועצות,
כן, מה שרוסיה עשתה אז, מה שהמדיניות שלה זה ידוע, אנחנו יודעים מה היא מסתינה על ישראל. איך מספר שקרים, ורוב העם איננו מאמין, האינטליגנציה איננו מאמין ברוסיה למשהו כזה, הם יודעים שזה שקר. אבל אינני יכול להגיד שהם רוצים להשמיד את ישראל. שהם רוצים להשמיד את ישראל. נאצר אומר את זה בגלוי, פירוש, הוא חוזר על זה. אני לא יכול להגיד שרוסיה רוצה להשמיד את ישראל. אינני יכול להבטיח שלא. אבל לא אקח על עצמי להגיד שרוסיה רוצה להשמיד את ישראל. ברעיון, זמן קצר לפני מלחמת ששת הימים, אמרת שאתה מאמין שביום שההתקרבות בין הגושים, כלומר בין ארצות הברית וברית המועצות, תהיה התקרבות של ממש, אתה מאמין שישתנה המצב גם באזור. והנה אנחנו מרגישים שישנה לפחות הידברות וקרבה יותר גדולה במישור הדיפלומטי, והמצב הוא, כפי שאתה רואה, שברית המועצות לא זו בלבד שאיננה צועדת לקראת שינוי יחסה לטובה לישראל, אלא היא צועדת לקראת החרפה. היא לא צועדת לקראת יחסים טובים. היא צועדת לקראת החרפה. האם אתה... אני לא זוכר שאני אמרתי את הדברים שאתה אמרת שאני אמרתי. רגע, אני יכול... כן, אבל לא חשוב. אני לא זוכר שאמרתי את הדברים. אבל יכול להיות שכן. האם גם אתה סבור שהבעיה המרכזית שניצבת בפני מדינת ישראל בטווח הקרוב, בטווח ארוך, היא הבעיה הרוסית, והאם לדעתך ניתן למנוע עימות? אין ספק שרוסיה זה גורם גדול. המצרים לא יכולים לעשות מה שהם עושים בלי הרוסים. שום אופן לא. אבל אני עוד פעם אומר, אינני יכול להגיד שאני יודע שהרוסים רוצים להשמיד את ישראל. השאלה אם אנחנו יכולים למנוע עימות איתם. אם זה תלוי בנו בלבד. עמדת הרוסים בוודאי שלא תלויה בנו. אני מסופק אם היא תלויה בכלל ברוסים. כי ברוסיה יש משטר כזה שלא היה כמו בעולם, שלא עולה על דעתו של לנין, עכשיו חוגגים 100 שנה. לא עולה על דעתו של לנין משטר כזה. הם קוראים אותו השם, אבל זה דבר ההפך הגמור ממה שעלה על דעתו של לנין, אבל זה לא שייך לעניין. ובכן, אני מסופק אם אנחנו יכולים להשפיע על רוסיה, אם כי אני יודע ממה שעד עכשיו, שהם מתחשבים לא מיד עם דעת הקהל בעולם. אם אנחנו יכולים לגייס דעת הקהל נגד רוסיה, הם מאוד לא רוצים שהדבר הזה יעשה. ולכן גם הם הודיעו בזמן האחרון, מה, אנחנו נעזור להשמיד את ישראל? אולי הם אומרים את זה בכנות. כי אני יכול להגיד ככה או אחרת. היות ורק בדרך אגב הזכרתי את כניסתה של סין למועדון האטומי, ואני יודע, שמעתי פעמים מספר את דעותיך ביחס לכוחה או מעמדה העתיד של סין בעולם. איך אתה מעריך באמת את העובדה הזו שסין כיום צועדת לקראת מעמד הזה של מעצמה, והשפעה אפשרית על המזרח התיכון? אין לי אף צל של ספק שסין תהיה לא מעצמה גדולה, אלא המעצמה הגדולה היחידה בעולם. זה צל של ספק. וזה יהיה בעוד 8, 10, 12, 14, אי אפשר להגיד בדיוק. כי אני שמעתי מפרופסור עברי, מהאוניברסיטה העברית, הוא לצערי מת לפני שנים אחדות. הוא הוזמן לפקינג, הוא היה שם שנה. כשהוא חזר, מאוד התעניינתי בסין, ידעתי שזה גורם עולמי גדול מאוד. הוא אמר, הוא עבר שם שנה אחת איתם, הם לא הרשו לו לנסוע בסין. הם הזמינו אותו רק לענייני מדע. הוא אמר, הוא לא יכול להאמין שאפשר לעשות התקדמות מדעית כזו בזמן כל כך קצר. איש נבון, זה פרופסור ארלר. שאול אדלר. לא היה אחד מכאן. הוא דיבר בהתלהבות כזו על כישרונם, ואיך במשך שנה אחת עשו חיל כזה. ואני יודע שהוא יודע, גם קראתי הרבה על סין, וגם מה שקראתי, גם כן מעמד את הדברים האלה. אבל איך זה מתקשר לכן אין ספק שהם המעצמה היחידה בעולם. כי הם 800 מיליון, רוסיה היא באופן אופיציאלי 220, אבל כ-70 או 80 הם שונאי רוסיה. מיליון. כל העמים הזרים, לא רוסיה, ברית המועצות. שונא את השלטון. רוסיה זה בלוף, זה אותה חוכמה גדולה של לנין, יקראו לזה ברית המועצות. אבל זה רוסיה, זה ברית המועצות.
סליחה, האם לדעת אדוני החשש מפני התופעה הזאת של התעצמות סין איננו יכול להוביל להבנה יותר מהירה בין האמריקנים והרוסים כדי, וזה יכול להשפיע גם על המזרח? לדעתי זה השגיאה הכי מרה שאמריקה עשתה בכל ההיסטוריה שלה. התנהגותה עם סין בסוף מלחמת העולם השנייה. אמריקה הייתה המעצמה היחידה שלא פגעה בסין ב-200 השנים האחרונות, שדיכאו מאוד את סין. רוסיה, גרמניה, צרפת, אנגליה, דיכאו כולם את סין. אמריקה לא. הם עזרו לנו במלחמה. בסוף המלחמה אני יודע מה קרה. שינו דעתם. בסין זה מנוול אחד, הולגן, שיש משנקה שק. והוא ברח מסין. הוא יושב בפורמוזה, שם יש 11 מיליון איש, רק 1.1 מיליון סינים, והוא בא כוח של סין. באום. ויש לו זכות וטו, אמנם הוא לא משתמש בזה כדי שלא יספרו את זה. אבל האמריקנים עשו משגה פטאלי, והייתה לי בעניין זה שיחה עם קנדי. לפני שנהרג, אני לא יודעת שנהרג, הוא לא ידע שיהרג. הוא אמר לי, אחרי הבחירות, המדיניות הזאת תשתנה, אבל הוא לא נבחר. רבותיי, הזמן מתקדם, ולפני שנעבור לשאלות יותר ערכיות ונצחיות, הייתי רוצה לשאול את מר בן גוריון להבהרה רק בנקודה אחת שהוא הזכיר קודם. הזכרת קודם, מר בן גוריון, שאתה צופה השתפרות מסוימת תוך 10-15 שנה, והזכרת שהגורם המיידי... ייתכן מאוד שיהיה רג'ים אחר במצרים, והם יראו את הבעיה של העם המצרי. יפה, האינטליגנציה המצרית. שאלתי היא זאת, אתה צופה את ההתפתחות הזאת בלי קשר למדיניותה של ישראל תוך התקופה הזאת, או לשם כך צריך גם מצידנו קצת זירוז, קצת התערבות של המעצמות? מדיניות ישראל תמיד צריכה, אחת המטרות שלה זה תמיד לקרב את השלום. בכל דבר שהיא עושה. האם נחה דעתך מהמדיניות העכשווית של קירוב השלום? ובכן אמרתי לך, שלא לא, אבל אולי הייתי מרחיב את השאלה הזו. אתה מצמצם את הסיכוי של הסדר לשינויים האפשריים במצרים, שהדבר יקרב, כמובן שאנחנו מקבלים השקפה הזו. אבל האם אתה מתעלם מן הגורם של הערבים המקומיים והתעצמות ארגוני הטרור הערביים, אם אתה מתעלם מהם משום שאתה לא מאמין שימלאו תפקיד? אני רגיל לדבר הזה 63 שנה. ואתה חושב שיש דמיון בין התנועה הזו שלפני 60 שנה והיום? אני אומר לך, איזה חוויה הייתה לי, לא עם טרור, אלא עם ידיד שלי, שלמדתי יחד בקושטא באוניברסיטה. עם ידידים טובים, הוא היה איש הגון מאין כמוהו. וכשאני בן צבי הוחלט לגרש אותנו מהארץ, לעולם ועד, על מנת לא לשוב. אבל אי אפשר היה לגרש מפני שלא הייתה ענייה. צריכים לשלוח אותנו באיזה ענייה. אז אסרו אותנו, אבל כמו שהיינו סטודנטים, כמו שהיינו ניסינו מתמנים. אז התהלכנו חופשי בסביבה ההיא, רק בלילה היו סוגרים אותנו. ביום אחד בא אליי היליד הזה ערבי, סטודנט, גם כן בקושטא, שאני מכיר אותו כאדם ישר מאוד, אין הרבה אנשים כאלה אצל הערבים. הכרתי עוד אנשים אחרים כאלה. הוא שאל אותי מה אני עושה פה, אני אומר לו, אני אסור פה. הוא אומר, מה? אתה אסור? אני אומר, כן, אני יחד עם נצי. מדוע? אני אומר, יש פקודה, מזמן פשוט לגרש אותנו לעולם ועד, לא לשוב לעולם ועד לטורקיה. אז זו הייתה תגובתו, מילה במילה. שני דברים סותרים זה את זה, אבל אני יודעת ששניהם אומר באמת. כידיד שלך, אני מצטער. כערבי, אני שמח. זה מה שאמר לי. אני ידעתי שהוא אומר אמת כל דבר אחד. זה עשה לרושם יותר גדול מהפוגרומים שאני ראיתי פעם ביפו, ב-1898, שהייתה הרבולוציה הטורקית. ואחר כך בסג'רה, לעיניי, על ידי, שנהרגו שני אנשים בלוקטון. ושאלתי לנפשי, מה יהיה לא עם איש כזה, שהוא איש הגון מאוד, איש אמת, אבל לא כל שאר איש אמת, ואני ידעתי מה שנעשה בקרב ערבים. והדברים נתקיימו. וכשקרה מה שקרה ב-1919, אמרתי לחבריי, זה רק התחלה קטנה. כך קרה כבר שנה בירושלים, כך קרה כבר עוד שנה בתל אביב וביפו. נהרגו עשרות אחדים של חלוצים. ואחר כך באחד הקונגרסים אמר לי
הוא היה יושב בארץ, הוא היה חבר הנהלה שלי. הוא אומר, מדוע אתם תומכים בוויצמן? מה יש לכם בוויצמן? אני אומר, אנחנו רק כ-80,000 איש בארץ. אתה יודע מה שהיה בתל חי, אתה יודע מה שהיה בירושלים, אתה יודע מה שהיה ביפו. זה משחק ילדים לעומת מה שצפו לנו. אני מתאר לו מה עוד עלול להיות. הוא אומר, אילו חשבתי כמוך, הייתי משתגע. טוב, אני לא הסתגעתי. אבל לא היה בשבילי חדש. הדבר החמור פרץ ב-1936 ביפו, ב-19 באפריל, פוגרום, שהתחיל בארץ, ונמשך 3 שנים עד מלחמת העולם השנייה. האם לשם ההתפתחויות האלו לפי דעתך? לא היה בשביל ההפתעה. כי ניהלתי משא ומתן, היו לי ידידים, הגענו לשלום, אבל לא נשתנה שום דבר. האם לפי דעתך יש צורך גם באיזו דמות רוחנית מיוחדת של המדינה, אולי מראש בתוצאה? יש צורך להיות שאנחנו נכיר באמת, שאני כתב בו תמיד, ואני גם עכשיו, אבו זוהר, כתבתי עד באלזר. הארץ הזאת שייכת 2, לערבים היושבים בה, ולעם היהודי בכל העולם. אז מה משתמע מכך מבחינה מעשית? זאת התפיסתי הציונית, וככה תמיד. ב-1936 ביפו, ב-19 באפריל, פוגרום, שהתחיל בארץ, ונמשך 3 שנים עד מלחמת העולם השנייה. האם לשם ההתפתחויות האלו לפי דעתך? לא היה בשביל ההפתעה. כי ניהלתי משא ומתן, היו לי ידידים, הגענו לשלום, אבל לא נשתנה שום דבר. האם לפי דעתך יש צורך גם באיזו דמות רוחנית מיוחדת של המדינה, אולי מראש בתוצאה? יש צורך להיות שאנחנו נכיר באמת, שאני כתב בו תמיד, ואני גם עכשיו, אבו זוהר, כתבתי עד באלזר. הארץ הזאת שייכת 2, לערבים היושבים בה, ולעם היהודי בכל העולם. אז מה משתמע מכך מבחינה מעשית? זאת התפיסתי הציונית, וככה תמיד הייתי. אז מה משתמע מכך מבחינה מעשית? פרץ ב-1936 ביפו, ב-19 באפריל, פוגרום, שהתחיל בארץ, ונמשך 3 שנים עד מלחמת העולם השנייה. האם לשם ההתפתחויות האלו לפי דעתך? לא היה בשביל ההפתעה. כי ניהלתי משא ומתן, היו לי ידידים, הגענו לשלום, אבל לא נשתנה שום דבר. האם לפי דעתך יש צורך גם באיזו דמות רוחנית מיוחדת של המדינה, אולי מראש בתוצאה? יש צורך להיות שאנחנו נכיר באמת, שאני כתב בו תמיד, ואני גם עכשיו, אבו זוהר, כתבתי עד באלזר. הארץ הזאת שייכת 2, לערבים היושבים בה, ולעם היהודי בכל העולם. אז מה משתמע מכך מבחינה מעשית? זאת התפיסתי הציונית, וככה תמיד הייתי. אז מה משתמע מכך מבחינה מעשית? כי ניהלתי משא ומתן, היו לי ידידים, הגענו לשלום, אבל לא נשתנה שום דבר. האם לפי דעתך יש צורך גם באיזו דמות רוחנית מיוחדת של המדינה, אולי מראש בתוצאה? יש צורך להיות שאנחנו נכיר באמת, שאני כתב בו תמיד, ואני גם עכשיו, אבו זוהר, כתבתי עד באלזר. הארץ הזאת שייכת 2, לערבים היושבים בה, ולעם היהודי בכל העולם. אז מה משתמע מכך מבחינה מעשית? זאת התפיסתי הציונית, וככה תמיד הייתי. אז מה משתמע מכך מבחינה מעשית? 2, לערבים היושבים בה, ולעם היהודי בכל העולם. אז מה משתמע מכך מבחינה מעשית? זאת התפיסתי הציונית, וככה תמיד הייתי. אז מה משתמע מכך מבחינה מעשית? אתה התבטאת כמדומני שאינך מאמין באלוהים. היינו, אינך מאמין במציאות אלוהית במובן התיאולוגי המוסכם. בדיוק, במובן המוסכם, מה מוסכם? אבל האמת היא ההפך. אינני בטוח בשום אמת, כמו שאני בטוח באמת של אלוהים. אתה מאמין באלוהים היסטורי, תיאולוגי, יהודי, במובן של... לא, במובן של מה? אתה דאיסט, או שאתה מקבל את התיאולוגיה הספציפית הממוסדת היהודית? לא אומר פנתאיסט, אם כי קרוב לפנתאיזם,
אבל אתאיסט. כלומר, אני בטוח שיש אלוהים. יותר ממה שאני בטוח בכל דבר אחר. טוב, אבל אתה אינך מאמין באלוהים במובן הממוסד התיאולוגי היהודי. במובן הפולחני. אצל היהודים יש גם כן הבנות שונות. סליחה? זה אין הבנה אחת אצל כל היהודים. טוב, היהדות ההלכתית המסורתית הידועה לנו בהיסטוריה, לא יהדות אפשרית, אלא היהדות... גם כן בהם היו הבנות שונות. אני יכול להגיד לך מה תפיסתי אני. אינני יודע מה אתה תפיסת אנשים לפני 500 שנה. אתה מאמין בהתגלות, אתה מאמין ש... לא, שאיש דיבר עם אלוהים, לא. לא. ובכן, מה אם כן שורש אמונתך בשיוך הארץ הזאת לעם הזה? אם הוא לא הובטח לו, כפי שמתואר על ידי אלוהים, על ידי מי וכיצד הובטח, אם הובטח? איך אתה מבדיל בין ההבטחה לבין המבטיח? יש לנו היסטוריה של 4,000 שנה בארץ הזאת. אין היסטוריה לשום עם אחר בארץ הזאת. אנחנו פעמיים גורשנו, אף פעם לא התייאשנו שנשוב. גורשנו על ידי אשור, אני יודע מה קרה איתם, מסעת השבטים, אבל גורשנו על ידי בבל, כשהייתה רק מלכות יהודה, אנחנו יודעים מה קרה איתם. הם חזרו. כורש, לא הבבלים, אלא הפרסים. אחר כך באו היוונים, השתלטו, רצו להשתלט, נלחמנו בהם ויכולנו להם. מזה הם שונאים אותנו. אחר כך באו הרומאים, עוד פעם החריבו אותנו. אבל היהודים אף פעם לא התייאשו מארץ ישראל. מדוע לא התייאשו? כאשר להגיד, כי יש לי איזה תירוץ. מדוע? הם לא חשבו שזה הגמר. והם נתפזרו בקרב כל העמים, אין עוד עם אחד שכל כך מבוזר בכל העולם, נשתמר. לא רק נשתמר, קם לא. והקמים האלה מדברים בכל ארץ לשון אחרת. בפרס מדברים פרסית. בברזיל הם מדברים פורטוגזית. בגרמניה גם גרמנית, ובכל ארץ אחרת. אבל הם לא חלק של הארץ הזאת. אבל מדוע הארץ הזאת ממשיכה להיות שייכת להם, אם לא מפני שאלוהים... מפני שזו את ארצם, והם יצרו פה דבר אשר לא נוצר לשום עם אחר בעולם. והם אף פעם לא התייאשו מזה שזו ארצם. זאת אומרת, האמונה שלך היא אמונה בעצמנו. והם ידעו שהם ישובו. בעצמנו, לא באלוהים. ובכן, העניין הזה שאתה אומר בעצמנו ולא אלוהים, זה כפירה באלוהים. אין דבר עצמנו בלי אלוהים. אין דבר בעולם בלי אלוהים. אבל איננו עושה כאן איזה תפיסה. אולי דווקא מכאן נגלוש... תפיסתי קרובה לא הרבה, רחוקה לא הרבה מתפיסתו של שפינוזה, אבל כן יש שינוי. אבל אם אתה מאמין בזכותנו על הארץ הזו, מדוע אתה בקלות כזו מוכן לוותר על שטחים שהם שטחי הארץ הזו? מפני שאילו הערבים היו מקבלים את החלטת או"ם מ-29 בנובמבר, אני הייתי בזה שאנחנו נקבל את זה. לא אני הייתי בזה, כי זה דעה שלי שאחת לא קובעת כלום. אלא הרוב הגדול שלנו היה בזה. אבל כשחבר אחד, חבר יקר שאני מכיר אותו מאוד, אבל הוא יודע שבפוליטיקה אין בינארי. דרש שמוכרחים להגיד בהכרזת העצמאות מהם הגבולות, אז סיפרתי לכם קודם, שמעתי לו. שלא מוכרחים, ואנחנו לא יכולים להגיד יש גבולות, כי לא על פי או"ם עכשיו תקום המדינה. הערבים הודיעו שלא יקבלו את או"ם ויעשו את המדינה, לא נקו אצבע. רק הרוסים עזרו לה. הרוסים היחידים. שוב, נחזור לרגע לשנות ה-30. אתה אמרת באותם הימים שמי שצריך לנהל משא ומתן עם הערבים, צריך לנהל אותו על יסוד המקסימום של ההגשמה הציונית, שהוא המינימום ההכרחי לקיומו של העם היהודי. סליחה. הראשון שנהלתי את המשא ומתן, סיפרתי לכם מקודם, זה היה ארני עבד-אלהאדי. הוא היה ראש הסתכלל, אבל לא הסתכל על ארץ ישראל, אלא של הערבים. ואני אמרתי לו מה שאני רוצה. ואמרתי לו גם, מה אנחנו נעשה לכם? אז הוא שאלתי, כמה יהודים אתה רוצה להביא במשך 20 שנה? אמרתי, 20 שנה, כ4 מיליון יהודים. אז הוא קם בהתלהבות גדולה, הוא מתרגש מאוד. אני הולך לדמשק, אני הולך לבגדד, ואני אומר לידידים שלי,
הוא היה מוכר בכל ארצות. הם רצו 4 מיליון, ניתן לנו 6 מיליון. אם הם יעזרו לנו להיות עצמאים, מוכנים. הוא אומר את זה בהתלהבות גדולה, קם מקיצור. לאחר שגמר את זה, ישב. זה היה בביתו של מגנוס יום אחד. אמר, אבל אתם המוכשר מיעוט. אתם תקים את המדינה שלנו במשך שנים אחדות, ואחר כך תעזבו אותנו, לא תעזבו לנו יותר. איזה גרנטיה אתה נתן לי? אני חיכיתי לשאלה כזו, לא דווקא ממנו. ולפני שהתחלתי את השיחות, הלכתי לווקופ. ווקופ היה לא רק כמשנר אנגלי, היה אדם הגון מאין כמוהו, גם ידיד ליהודים. אבל בעיקר, אני ערכתי בה שהוא היה אדם הגון מאוד. אמרתי לו, אני רוצה לשוחח עם הערבים. אם אשיג הסכם, אנגליה תעמוד אחרי זה או לא? אני ידעתי שהדבר היחיד שאני יכול לתת לערבים, שהם יהיו חופשים. עוז לא הייתה אף ארץ אחת ערבית ברשות עצמה. או שהוא אמר, אני יכול להגיד לך בשם האנגליה, אף פעם לא שאלתי את הממשלה. אבל בידי את הלך הרוח שלהם, אני בטוח שהם ידעו מאחורי ההסכם הזה. אז שהוא שאל אותי, מה הגרנטיה שאתה נותן לי? זה אנא בלהדי, שאתם תעזרו לנו גם לאחר שאתם כותבים למדינה? אמרתי לו, אנגליה. הוא אומר, מה, הרעמים האלה אתה רוצה שאנחנו נאמין להם? אז אני אומר לו, אם אתה לא סומך על האנגלים, אז ה-League of Nations, אז לא היה United Nations, אז היה League of Nations. ה-League of Nations. ה-League of Nations לא היה אף מדינה מוסלמית אחת. הוא אמר, הוא חשב קצת על זה. הם כולם נוצרים. אתה רוצה שאני אסמך על הנוצרים? אמרתי לו, אדוני עבדלהדי, אני לא יכול להביא לך גרנטיה מאללה. בזה נתפרדנו, כי לא יכולת לתת לגרנטיה שאנחנו נעמוד לצידם גם אחרי זה שתקום כל מדינה. אבל אז אתה דיברת על מדינה משני עברי ירדן. מדינה משני עברי ירדן. בזה התחלתי, השיחה הראשונה שלי הייתה איתו, במעמדו של מגנס. מגנס היה נגד כל זה, אבל ניסיתי לפני מגנס שהוא לא יתערב בשיחה, הוא לא יתערב. רק שהוא יכול לעזור לי, לתמוך בי, אז הוא תמך. אבל נגד, אני ידעתי שדעותיו הן הפוכות. כן, לכן אני שואל את זה כיוון שיש גם היום קונספציה מסוימת, שנניח אם נחזור ליחידה מדינית משני עברי ירדן. זה היה 1934. נכון, אבל אני מנסה לחזור לימינו אלה. לימינו אלה אני יודע שהם, אין לדבר איתם על זה כל ארץ ישראל. עם מי? עם ערביי ארץ ישראל. עם הערבים בכלל. ואני יודע גם שאין לנו עניין בזה. כי עכשיו יש לי יותר ניסיון בארץ. ואני יודע הייתה לנו מדינה, והגדלנו אותה, לא כמדינה שהאו"ם נתנה לנו, וזה אני אמרתי בממשלה הזמנית, לפני הכרזת עצמו. המדינה תקום לא בכוח או"ם עכשיו, והיא לא הגבולות של או"ם, היא תקום רק בכוח הצבא שלנו, אם יהיה לנו צבא, והגבולות שלו יקבעו על ידי הצבא. הם נקבעו על ידי צבא. ולא הגבולות שלנו. אני קודם, כשמר רוזנפלד שאל... אבל חשבתי, אלה הגבולות. ואני באחד הימים בקונגרס, בכנסת, הודעתי, אחרי החתימה, היו ויכוחים, היו מתנגדים לחתום את ההסכם. הימין, מנדט שייך לימין. טוב, לא, אני מצליח... אני מצליח לגנע, לא לגנע, זה עובדה. לכן הודעתי שאם אפשר לעשות הסכם של שלום, כי ההסכם שביתת הנשק, הסעיף הראשון מחייב לעשות שלום. הם לא קיימו את זה. הם לא קיימו שום דבר שיש בהסכם שביתת הנשק. אבל למדתי, אם הערבים מוכנים להסכים שלום על יסוד הסטטוס קוו, אני בעד זה שנעשה איתם שלום ל100 שנה לכל פחות. והסכם ציר אחד, נפל עליי טוב. מהימין, ציר אשר לפני 6 ימים בא אליי שאני אשוב להיות ראש הממשלה שר הביטחון. זה בגד. בארץ יש היום למעשה שני ויכוחים. יש ויכוח אחד, מה תצטרך לישראל לוותר תמורת שלום, אם וכאשר יהיה שלום, ויש ויכוח שני, מה לעשות עד לשלום. אז יש לי שאלה, האם אתה מחייב מעשה התנחלות, ועל פי איזה שיקולים אסטרטגיים? אני אומר לך את זה, שהזכות הפרינציפיונית יש לנו על כל הארץ, בזה אין ספק.
אבל לא על כל מה שיש זה אפשר. ואני הייתי בטוח שאם אפשר לעשות שלום בינינו ובין ערבים על בסיס הסכם שביתת הנשק והגבולות ההם, לא עבר הירדן, לא מערב ארץ ישראל. גם בלי ירושלים למעשה. גם בירושלים, כמו שהיה אז, עד 6 הימים. כן. אני הייתי בעד זה, אמרתי בכנסת, ורק הימין הקיצוני היה נגד זה. ואני יודע מה מצב הרוח בקרב העם. אני קצת יודע גם עכשיו, אבל עכשיו אני צריך לעצמי להגיד שהעם חושב ככה. מדוע אתה מתנה היום שדווקא ירושלים לא? זה הגולן. היית מוכן אז? לא, גולן זה בכל זאת בעיה קצת. מפני שגולן לא ניתנה להם, והם תפסו את ירושלים בניגוד להחלטות האו"ם. גם אנחנו תפסנו בניגוד להחלטות האו"ם. הם עשו פלביסציט שאישר את שלטון חוסיין שם. מה? הם עשו פלביסציט משאל עם שאישר את שלטון חוסיין שם. אבל הם עשו בניגוד להחלטת האו"ם. לא. מה אתה אומר לי? לא. החלטת האו"ם זה עובדה שנתקבלה ב-29 בנובמבר 1947. מה זאת אומרת לי? לא. כן, זה החלטת האו"ם, הם קבעו את הגבולות. והם לא קבעו, הם קבעו, מערב ארץ ישראל יחולק לשניים. על מזרח ארץ ישראל לא היה שום דיון, כי זה הוא היה המלך שם. רק מערב ארץ ישראל אמרו חלוקה, מצד אחד מדינה יהודית, מצד שני מדינה לא יהודית, ערבית, אבל תהיה ברית כלכלית בין שניהם. זה מה שהוא מחליט. הם לא שמעו על זה, והם לקחו לעצמם גם מערב ארץ ישראל וגם מזרח ארץ ישראל מדינה אחת. אבל אני אמרתי על יסוד ההחלטת, על יסוד הסכם שביתת הנשק, אנחנו מוכנים לעשות חוזה, מדברים על יסוד הסטטוס קוו, כמו שהוא. הסטטוס קוו הזה היה, חלק ירושלים היה בידינו וחלק היה בידינו. ומלבד בגין איש לא התנגד לזה, הוא מפלגתו. וזו היה הלך הרוח של עם ישראל. לא מפני שחושבים שאין לנו זכות, אלא מפני שאין אפשרות כזו, ואין גם הכרח. בשבילי היה שני הדברים האלה. אין הכרח לזה, ועל זה נצטרך ללחם, ואני הייתי נגד זה שנלחם בשטחים. ואני ידעתי שהשטח שיש בידינו לפני 6 הימים, הוא מיושב רק אחרי 20 שנה, רק ב-20% שלו. וב-80% איננו מיושב לגמרי. ואם זה יישאר ככה לעולם ועד, אז המדינה לא תתקיים. ולכן אנחנו יכולים, לדעתי, אנחנו יכולים להביא לארץ, מדינת ישראל, אם יבוא משיח, והוא יגאל את ישראל ויקום החיים והמתים, טוב, זה אני מניח לארץ. אבל כל זמן שאין משיח כזה, והוא לא בא כבר מ-2000 שנה. לכן, אנחנו זקוקים, לפי הבנתי, זה לא דבר קטן, לא כל כך קל יהיה. אנחנו זקוקים לעוד 5-6 מיליון יהודים. ובשבילם יש מקום בשטח שהיה לנו עד 6 הימים. יש לנו שם בשטח הזה, יש לנו בשביל כל העם היהודי מקום. מר בן גוריון, האם אתה לא דגלת בהליכה לנגב גם מעוד סיבה אחת, הכרתית, תת-הכרתית, אני יודע, אתה תגיד, סליחה, אבל מעוד סיבה אחת. מפני שעל ידי הליכה לנגב אפשר היה ליישב בארץ הזאת מספר גדול מאוד של יהודים בלי להוציא ערבים, מפני ששטחי הנגב לא היו שטחים שהיו בהם ערבים. ובכן, מעולם לא הייתי מסכים שאנחנו נוציא ערבים. זהו, אני חושב שהשיגעון שאנחנו נוציא ערבים מארץ ישראל, מדוע? אמנם הם לא עשו בארץ הזאת מה שאנחנו עשינו, אלא בשבילם זה לא נחוץ כמו שנחוץ לנו. מדוע זה שניהלתי את המשא ומתן הסכים לזה ששני עברי ירדן? אני לא אמרתי שנעביר את הערבים, כמו שאמרה הלייבר פארטי. הם קיבלו החלטה ב-44, שצריך להקים מיד מדינה אחרי גמר המלחמה, משני עברי ירדן, ולהעביר את כל הערבים למדינות הערביות. הם חילקו ירושה של סבתא של איש אחר. זה אנחנו הפעם לא הצענו. אבל אני ידעתי שיש מקום בשטח הקטן כביכול, של מדינת ישראל לפני 6 הימים, לכל העם היהודי, אבל לא האמנתי אף פעם שיש כל העם היהודי. וזאת אחת האטרקציות של הנגב בתודעה שלך? ששם לא, זה היה לא מתאפשר? שצריך לפתח את הנגב.
כי זה 60% של הארץ, של המדינה. וגם שזה היה מאפשר להושיב הרבה יהודים בלי להוציא ממקומם ערבים, בנגב. לאורך החוף זה אי אפשר. אנחנו לא זקוקים להוציא אף ערבי אחד בשביל המטרה שלנו להביא את כל היהודים. אילו יכולנו להביא את כל היהודים, אפשר להביא אותם בלי להוציא אף ערבי אחד, אלא להפך היינו משאירים את הערבים. אילו הלכנו לנגב. הוא לא עוד מקום אחר. כמובן, בנגב זה 60% של הארץ. בן-גוריון, בינתיים קרה משהו ויצאו ערבים. ובהחלט לא באשמתנו. אז באמת אני חולק על זה, הטענה שיש של פליטים. אנחנו לא גירשנו מארץ אף ערבי אחד. נעשה עוול במקום אחד. דר יאסין. אבל לקבוצה קטנה שכל העם מתקומם נגד זה. אולי אתה עלית מתקומם. אני לא מנסה לגנאי או לא לגנאי. כי בעניין דעות, שאדם יש לו דעה כזו. יכול להיות שהדעות שיש לי, אני רואה שהוא אינני שותף איתי באמונה בלעים. אז טוב, מותר לו לחשוב אחרת. כל אדם יכול לחשוב כמו שהוא חושב. ואני אינני שונא אדם מפני שיש לו דעה הפוכה מה שיש לי. ולכן אני הייתי בטוח, ואני בטוח גם עכשיו, שאלמלא לא היה בששת הימים, והיינו יכולים להביא את כל העם היהודי מתוך מדינת ישראל שבידינו, מבלי להוציא אף ערבי אחד. אבל הם יצאו ב-48. זה היה מעשיר את הערבים. אבל אלה שיצאו ב-48. אלה שיצאו ב-48 הייתה דעתי ודעת רבים מחבריי, שיש כאלה שצריכים להביא אותם, והבאנו אותם, זה לייחוד משפחות. יש כאלה כל המשפחה עזבה. יש כאלה שחלק מהמשפחה עזב, והם רצו לשוב. החזרנו 40,000 איש. ובכן, הייתה לי, כשהיה הוויכוח, כבר לאחר המדינה, אם מי שחשוב שאני שמעתי על זה, שאני לא מסר על זה, שאני לא מפרסם את זה מפני שזה סוד, שהוא בא בשם אחת המצלמות הכי גדולות בעולם. הוא בא אליי עם השאלה הזו. על השאלה הזו ישבתי איתי רק לבדי. ידעתי שאני צריך לתת לה הסברה של שעות אחדות. וישבתי איתו והסברתי לו קודם כל עבודות, איך הם היו. ואני אמרתי לו, אתה לא חייב להאמין לי. אני אתן לך את העובדות שהערבים כותבים על זה, מה שקרה בימים ההם. ואחר כך הסברתי לו שלא אילו היה זה תלוי בנו, לא היה ערבי אחד עוזב את הארץ. כי עזיבת הארץ התחילה מ-30 בנובמבר 47, לאחר החלטה, התחילה עזיבה. התחילה עזיבה לא טרס גדול, לא המונים, בעיקר עשירים. אחר כך ההתחלה של העזיבה המונית התחילה בחיפה, הודות למופתי. אנשי חיפה לא רצו להכניס את החוליגנים לחיפה. לא רצו ששום יהיו מלחמות בין יהודים וערבים. אבל בשנים האחרונות, בזמן האחרון, המופתי לחץ להם ככה, הם יכולים להסכים על זה. ונכנסו כנופיות. פה זה הייתה מלחמה עם ההגנה. משום מה, עד עכשיו אני מבין מדוע זה. ראש הפיקוד הצבאי העליון הודיע שהוא לא יתערב. תלכנו. האנגלי. אנגלי. כמו, אז זה הצבא רק אנגלי. הוא ישב בכרמל. הוא באמת לא יתערב. ואנחנו ניצחנו אותם. כשניצחנו, אז ההגנה ניגשה לוועד הערבי בחיפה. הזמין אותו. ואמר לו, בעוד 3 שבועות אנחנו מכריזים על המדינה. לכן יהיה כל הזכויות שוויון מוחלט עם כל היהודים. אתם רק צריכים למסור לנו את הנשק. כי בנשק הזה הם רצו להשמיד את היהודים. והם הסכימו על זה, קם אחד מהם, ואמר, אנחנו לא צריכים לשאול את הוועד הערבי העליון. זה עניין רציני. אז הסכימו לשאול את הוועד הערבי העליון. הוועד הערבי העליון ממש היה, זה היה המופתי. כי הוועד הערבי העליון היה מוכרח לברוח מהארץ, כי הם רצחו פקיד מצרי גבוה, פקיד אנגלי גבוה, אנטוניוס. לא, אנדרוס. מושל שכם. לא, מושל הגליל. הגליל. לכן הם כולם ברחו. אז הם שאלו אותם, שהמופתי אמר להם, לא! אל תתנו את הנשק, תעזבו את הארץ, ב3 שבועות תשובו, ולא לבתיכם, אלא לבתי היהודים הטובים. אז קמו כ-55,000 איש ועזבו את חיפה. כ3,000-4,000 נשארו עד היום. אחר כך קרה אותו דבר בצפת. בצפת זה היה במפלא, שם היה רוב ערבי גדול. ההגנה לא הייתה כל כך גדולה וחזקה כמו שהייתה בחיפה, אבל גם כן ניצחו אותם.
כולם עזבו. כך קרה אותו דבר בטבריה. לא, בטבריה היה לפני. בטבריה משום מה, הממשלה שלחה אוטובוסים ולקחה את כל הערבים עד האחרון. הם נוציא את כל הערבים. וכך קרה אותו דבר ביפו. זה היה 2 ימים לפני הכרזת העצמאות. אז גם כן עזבו, לא כולם, כי 3,000-4,000 נשארו עד היום הזה. טוב, לא גירשו אותם, הם עזבו. ובכן, חכה, קרה עוד משהו. כשקמה המדינה, באו יהודים. והיה ויכוח בממשלה הזמנית אם רצויה העלייה בלתי מוגבלת. והיו אחדים, לא יקרא בשמם, הם מתחייבים. לא, אי אפשר שתהיה עלייה בלתי מוגבלת. זה יהרוס את המדינה הקטנה. ענייה, שלא יהיה אוכל, לא יהיה בתים, לא יהיה בית ספר. ואני ועוד חברים אמרנו, לא, העלייה במדינת ישראל על בלתי מוגבלת, זה הארץ של העם היהודי. והוחלט ככה, הרוב הגדול היה בעד זה. ואז באו 500,000 יהודים ערבים מארצות ערב. לא יהיה מקום. אבל היו מקומות שנתרוקנו, וזה הם נכנסו שם. עכשיו הם אומרים שיש 1,200,000 פליטים. מאין הם? בשטח שהיה שלנו, בשטח הזה ישבו מימי אנגלים, בגלל שהאנגלים עוד היו פה. קצת פחות מ-300,000 איש. לא כולם עזבו, אבל הרוב הגדול כן עזב. מאין הוא מופיע עכשיו 1,200,000? בארץ הזאת יכולה לקבל 1,200,000 ערבים? הארץ הזאת לא יכולה לקבל, אתה רדת לי את השאלה של הנגב, שאל אותי למה הנגב. הנגב, אני לא אכנס עכשיו בעניין זה, אנחנו, עד היום זה אנחנו לא עצמאים. כי היבוא שלנו הוא פי 2 מהייצוא. ועם שהוא איננו עצמאי באופן כלכלי, איננו עצמאי באופן פוליטי. אז אני אמרתי, אני רואה רק דרך אחת, איך שאני במשך לא הרבה שנים עצמאים, ואנחנו נקים תעשייה גדולה בנגב, בשביל ארצות ערב, בשביל אסיה. כרגע כל הייצוא שלנו הולך לאירופה ולאמריקה. הם לא זקוקים להם כל כך. הם יכולים לחיות בלי היבש. אבל אני יודע שארצות אסיה, מלבד יפן, ואני מוסיף לזה גם סין. הם לא מסוגלים לעשות מה שאנחנו עושים, ועוד הרבה שנים, גם אם הם יתקדמו, והם מתקדמים, אבל גם אנחנו מתקדמים. עוד הרבה עשרות שנים לא יוכלו להגיע לדרגה שלנו. לכן זהו אפשרות שאנחנו בזמן קצר נהיה עצמאים. אבל לשם כך, צריך לעשות את זה רק בנגב. מדוע? מפני שזה קרוב לאסיה. קרבת מקום זה דבר אקונומי. אז לא יוכלו להתחרות בנו האירופאים, מפני שהם יותר רחוקים. אבל זה גם לא כל כך קל. אם כן, הדבר הזה כשלעצמו הצליח, לא הצליח אדם של המטרה. אבל זהו, זה מה שביט. רציתי לשאול אותך משהו בעקבות שאלה קודמת. אני חושב על אלבניה. כעת, אינני מתאר לעצמי, אולי מישהו מכם רבותיי מכיר, אני לא יכול ברגע זה לחשוב על שום יצירה גדולה של העם האלבני. שום תרומה גדולה של העם האלבני לציוויליזציה. טוב, אני גם אינני חושב על מה שיצר העם האלבני בארצו באלבניה. יחד עם זה אני אינני חושב מר בן גוריון שתאמר, היות והם לא יצרו שהעם האלבניה לא שלהם. לכן במה נפלט הישות הפלסטינאית מאלבניה? אני אומר שלא שלהם. קודם אמרת שהישות... אני אומר שגם הפלסטינים זה אלה שברחו מהארץ, מי אמרנו לברוח? כאן רגע אחד. לא, אלה שכעת בהגדה המערבית. אין לי תעודות בדפוס. בטבריה יש תעודות בדפוס. לא, אני מדבר על הגדה המערבית, לא על מי שברחו, על מי שכעת יושבים. אני מדבר על אלה שברחו מתוך מדינת ישראל, לא הגדה המערבית. סליחה? אני מדבר לא על הגדה המערבית, אני מדבר על מדינת ישראל, היא לא רק חלק של הגדה המערבית. מדינת ישראל זה רק חלק של הגדה המערבית, לא כל הגדה המערבית. גם לפי התחזית האופטימית שלך, אנחנו נחיה כנראה, כפי שאנחנו חיים בסטטוס קוו הנוכחי, לפחות 20 שנה, עד שהערבים יאותו, אם יאותו לעשות שלום. מה עלינו לעשות עם האוכלוסייה
שחיה איתנו האוכלוסייה הערבית, מהם כאלה שברחו ממקומות. אנחנו מדברים על תושבי יהודה והשומרון. היום תושבי חברון, שכם, רמאללה, ועזה. מה עלינו לעשות איתם? להשאיר את חלקם במחנות או לתרום איזה שהם? הבעיה כשצמצמת אותה, היא רק חלה על עזה. על עזה. לא, חברון יש לו מגרש איש מחברון. אני אציע לגרש איש מחברון. ומה לערבים שנמצאים במחנות הפליטים? כפי שמר רוזנפלד שאל, מה על האספירציות הערבים הלאומיות? שמעשים עניים מאין בא 1,200,000 פליטים. הם אף פעם לא יהיו בשטח שלנו. זה בלוף כל העסק הזה. והם לא מעוניינים בפליטים שמיטים. זה אחד הנימוקים שלהם להמיץ את ישראל ולהרוס את ישראל. אבל מה בן גוריון, בלי פליטים, נשכח על הפליטים. אני חוזר לשאלה של מר רוזנפלד. כיצד תנהג באספירציות הלאומיות של יושבי הגדה היום, לא פליטים, יושבי הגדה היציבים? מה לעשות? אני אומר לך, אם יש שלום, אז הם ישבו בארצם. בארצם. אני בעד זה שנחזיר עם שלום אמיתי, ירושלים וגולן, לא להחזיר. וכיוון שלא יהיה נניח בעוד 10 או 15 שנה שלום? אם לא, בלי שלום, לא. אבל הם רוצים להשמיד אותנו. רגע אחד. יש רק שתי אלטרנטיבות. שלום והשמדת ישראל. אחרי שנסכים להשמדת ישראל, אני לא מוכן להסכים. אני חושב שלא יכולים לעשות את זה, גם אין סיבה מדוע ישמיד אותנו. אנחנו לא אנשים כמו האחרים, אני לא חושב שאנחנו יותר טובים אחרים. אבל יש לנו זכות קיום. וזו ארצנו. פעמיים העולם כולו הכיר בזה. אומות המאוחדות, אבל לפני אומות המאוחדות, איך נקרא אז? חבר הלאומים. ומלבד זה היו אישים בודדים עוד לפני 100 שנה, 200 שנה. אולי אני אשאל את השאלה ככה. אתה דיברת בראשית הדברים שלנו שאתה מניח שבעצם המפתח לשלום אצל נאסר. ההסכם שאני השגתי על ידי מתווך מהמופתי ויצא לפועל ותקיים את מדינת משנה וירדן ובה יושבים מיליון ערבים. זה היה הדבר שאני למדתי, לא היה מקובל בתנועה הציונית. אני למדתי רק כשגרשתי מהארץ ובאתי לאמריקה. באתי לאמריקה שהתנועה הציונית, שהיא תנועה ציונית גדולה, אז הייתה לאחר רוסיה, התנועה הציונית הכי גדולה. אין לה מושג לארץ ישראל. אז בנשיא ואנוכי החלטנו, נכתוב ספר לארץ ישראל. וכתבנו כרך אחת רק, הצלחנו את עוד 4 כרכים. אבל הלכנו לגדוד. ובאמת זה שום גדול, אבל מה שהראש הגדול שעשה באמריקה, שעזר לנו להקים גדוד, זה אצלנו ספר על השמר. הנוער היהודי באמריקה לא תיאר לנפשו שציוניזם צריך אדם למסור את נפשו בציוניות. הוא לוקח שקל, זו ציוני, כמו כל הציוניסטים באמריקה. הוא לוקח שקל ונגמר. אבל הילדים שלו לומדים עברית, והילדים שלהם מתכוונים לעלות לארץ. אז הוא פתאום קורא שאנשים מתים בשביל ארץ ישראל. אז כשבאה אפשרות להקים גדוד, התנדבו אלפים לגדוד, בחורים אמריקנים. אילו אמריקה לא הייתה במלחמה אז יהיו 10,000. כי כל הדור הצעיר היה מוכרח להיכנס לצבא האמריקני. ולהתייעדף לגדוד היהודי יכלו רק אלה ששוחררו מהצבא האמריקני. אפילו אני שלא הייתי אמריקני, הייתי צריך משוחרר. שם הם לקחו כל איש, מי שישב באמריקה, אפילו הם לא בא להישאר באמריקה. הוא מוכרח להתייצב בצבא, לקבל או לא לקבל טוב. ורק אלה ששוחררו יכלו להתנדב לגדוד. התנדבו יותר מ4,000 איש. בן גוריון, חז"ל אמרו על 3 דברים אדם יהרג ואל יעבור. 3, עבודה זרה, אני חושב, גילוי עריות, שפיכות דמים. לא אמרו שלמות הארץ, לא אמרו הגולן, לא אמרו ירושלים. כעת השאלה שאני רוצה לשאול זאת, נניח באופן תיאורטי לגמרי, שאפשר לעשות עם הערבים שלום, ממש שלום, לא שביתת נשק אלא שלום, כתוב וחתום, שלום ועבודה משותפת. אבל לחזור אל הגבולות שלפני מלחמת 6 ביוני, כלומר, גם לבטל על הסטטוס קוו הקיים של ירושלים וגם רמת הגולן, אבל שלום אמת. אין שום יסוד, אומר לך, על 2 דברים האלה לא. לא, יהרג ואל יעבור. לא יהרג ואל יעבור. אם לא, אז לא. אבל מדוע לא? אני שואל. מפני שגולן, אני עבדתי בסביבות גולן 3 שנים. הייתי פועל חקלאי.
משום מה לא יכולתי להגיע לגולן, אף פעם. הגעתי לגולן ביום השביעי, אחרי שנגמרה המלחמה, הלכתי ללכת. ריבונו של עולם, איך נשארנו לחיים? שם יש מצב כזה, שאלה שיושבים למעלה, הם יכולים לעשות כל מה שהם רוצים עם אנשים שלמטה, אנשים שיושבים למטה לא יכולים לעשות להם כלום. וקלקיליה? מבחינה אסטרטגית? רגע, אני כרגע מדבר על הגולן. ראיתי את זה, ואני ידעתי שהם רוצים להשמיד את היישובים בגליל. ואיך לא יכולו לעשות את זה? זה מראה שאין להם שום כישרון. וראיתי שמבלי שהדבר הזה יהיה בידינו, אז הגליל לא יתקיים. כל משוואת הגליל. אבל אילו הם לא ברחו, ונשארים שם, לא הייתי אומר שאנחנו נגרש אותם. טוב, בירושלים הם לא ברחו. רגע. ירושלים זה בעיה, זה דבר יחיד. אני אומר כרגע על גליל, על גולן. בירושלים יש הרבה אנשים שהם מודים שזה צודק. ובכן הם ברחו. ובאמת אני טענתי ומדוע הם ברחו. אז המפקד שהיה שם, עכשיו החליפו אותו, סיפר לי שיש לו קצין שבוי. הוא שאל אותם, מדוע ברחתם? הוא נתן להסבר. במשך 20 שנה לימדו אותנו שהיהודים הם מנוולים, אכזרים, רוצחים, אין כמוהם. ואם הם יוכלו, הם יאנסו את האנשים שלנו, את הנערות שלנו, לנערות צעירות, יהרגו אתכם. אבל מתוך פחד כולם ברחו. כשבאת לשם, לא נשאר איש אחד, מהסורים. רק הדרוזים לא ברחו. אפילו צ'רקסים ברחו. אחדים נשארו. והוא הסביר למפקד השיחה שלו, שתראה עם הקצין הזה. הוא אומר, ככה אמרו לנו במשך 20 שנה, ואנחנו האמנו בזה. אבל שפחדנו, מחר ישחטו אותנו, אז ברחנו. אילו לא ברחו, לא הייתי אומר שלא נחזיר את זה. אבל הם ברחו, אנחנו תשבנו שם. יש סיבה לזה. אם, אז אתה שואל, אבל הם יאמרו לא, רק אם תתנו גולן. ובכן, זו רק שאלה. היפותטית. לא היפותטית. תיאורטית. שאלה מלאכותית. שאלה מלאכותית. כי אם יגיעו לידי מצב כזה יכירו בזה, הם ידעו שזה נחוץ לעמם, והם אלה שכאילו דואגים בשם עמם, ידאגו באמת לעמם. שהמושט אמרנו, לא, אל תתנו את הנשק, תעזבו את הארץ, ב3 שבועות תשובו, ולא לבתיכם, אלא לבתי היהודים הטובים. אז קמו כ55,000 איש ועזבו את חיפה. כ3,000-4,000 נשארו עד היום. אחר כך קרה אותו דבר בצפת. בצפת זה היה במפלא, שם היה רוב ערבי גדול. ההגנה לא הייתה כל כך גדולה וחזקה כמו שהייתה בחיפה, אבל גם כן ניצחו אותנו. כולם עזבו. אחר כך קרה אותו דבר בטבריה. לא, בטבריה היה לפני. בטבריה משום מה, הממשלה שלחה אוטובוסים ולקחה את כל הערבים עד האחרון. הם נוציא את כל הערבים. וכך קרה אותו הדבר ביפו. זה היה 2 ימים לפני חצות העצמאות. אז גם כן עזבו, לא כולם, כ3,000-4,000 נשארו עד היום הזה. טוב, לא גירשו אותם, הם עזבו. ובכן, קרה עוד משהו. כשקמה המדינה, באו יהודים. והיה ויכוח בממשלה הזמנית אם רצויה העלייה בלתי מוגבלת. והיו אחדים, לא יקרא בשמם הם מתחייב. לא, אי אפשר שתהיה עלייה בלתי מוגבלת. זה יהרוס את המדינה הקטנה. ענייה, שלא יהיה אוכל, לא יהיה בתים, לא יהיה בית ספר. ואני ועוד חברים אמרנו, לא, העלייה במדינה אצלנו בלתי מוגבלת, זה הארץ של העם היהודי. והוחלט ככה, הרוב הגדול היה בעד זה. ואז באו 500,000 יהודים ערבים מארצות ערב. לא היה מקום. אבל היו מקומות שנתרוקנו, אז הם נכנסו שם. ועכשיו הם אומרים שיש 1,200,000 פליטים. מאין הם? בשטח שהיה שלנו, בשטח הזה ישבו מימי אנגלים, בגלל שהאנגלים עוד היו פה.
קצת פחות מ-300,000 איש. לא כולם עזבו, אבל הרוב הגדול כן עזב. מה היינו הופיע עכשיו 1,200,000? בארץ הזאת יכולה לקבל 1,200,000 ערבים? הארץ הזאת לא יכולה לקבל, אתה רדת לי את השאלה של הנגב, שאלה אותי למה הנגב. הנגב, אני לא אכנס עכשיו בעניין הזה, אנחנו, עד היום זה אנחנו לא עצמאים. כי היבוא שלנו הוא פי 2 מהייצוא. ועם שהוא איננו עצמאי באופן כלכלי, איננו עצמאי באופן פוליטי. אז אני אמרתי, אני רואה רק דרך אחת, איך שאני במשך לא הרבה שנים עצמאים, אם אנחנו נקים תעשייה גדולה בנגב, בשביל ארצות ערב, בשביל אסיה. כרגע כל הייצוא שלנו הולך לאירופה ולאמריקה. הם לא זקוקים לנו כל כך. הם יכולים לחיות בלי היבוא. אבל אני יודע שארצות אסיה, מלבד יפן, ואני מוסיף לזה גם סין. הם לא מסוגלים לעשות מה שאנחנו עושים, ועוד הרבה שנים, גם אם הם יתקדמו, והם מתקדמים, אבל גם אנחנו מתקדמים. עוד הרבה עשרות שנים לא יוכלו להגיע לדרגה שלנו. לכן זהו אפשרות שאנחנו בזמן קצר נהיה עצמאים. אבל לשם כך, צריך לעשות את זה רק בנגב. מדוע? מפני שזה קרוב לאסיה. קרבת מקום זה דבר אקונומי. אז לא יוכלו להתחרות בנו האירופאים, מפני שהם יותר רחוקים. אבל כל זה גם לא כל כך קל. אם כן, הדבר הזה כשלעצמו הצליח, לא הצליח עדיין בשביל המטרה. אבל זהו, זה מה שהגיד. רציתי לשאול אותך משהו בעקבות שאלה קודמת. אני חושב על אלבניה. כעת אינני מתאר לעצמי, אולי מישהו מכם רבותיי מכיר, אני לא יכול ברגע זה לחשוב על שום יצירה גדולה של העם האלבני. שום תרומה גדולה של העם האלבני לציוויליזציה. אני גם אינני חושב על מה שיצר העם האלבני בארצו באלבניה. יחד עם זה אני אינני חושב מר בן גוריון שתאמר, היות והם לא יצרו שהעם אלבניה לא שלהם. לכן במה נפלט הישות הפלסטינאית מאלבניה? אני אומר שלא שלהם. קודם אמרת שהישות... אני אומר שגם הפלסטינים זה אלה שברחו מהארץ, מי אמרנו לברוח? כאן רגע אחד. לא, אלה שכעת בגדה המערבית. אין לי תעודות בדפוס. בטבריה יש תעודות בדפוס. לא, אני מדבר על הגדה המערבית, לא על מי שברחו, על מי שכעת יושבים. אני מדבר על אלה שברחו מתוך מדינת ישראל, לא הגדה המערבית. סליחה? אני מדבר לא על הגדה המערבית, אני מדבר על מדינת ישראל, היא לא רק חלק של הגדה המערבית. מדינת ישראל זה רק חלק של הגדה המערבית, לא כל הגדה המערבית. גם לפי התחזית האופטימית שלך, אנחנו נחיה כנראה, כפי שאנחנו חיים בסטטוס קוו הנוכחי, לפחות 20 שנה. עד שהערבים יאותו, אם יאותו לעשות שלום. מה עלינו לעשות עם האוכלוסייה שחיה איתנו, האוכלוסייה הערבית, מהם כאלה שברחו ממקומות? אנחנו מדברים על תושבי יהודה והשומרון. היום תושבי חברון, שכם, רמאללה, ועזה. מה עלינו לעשות איתם? להשאיר את חלקם במחנות או לתרום איזה שהם? הבעיה שאתה, כשצמצמת אותה, היא רק חלה על עזה. על עזה. והחברון יש לו מגרש איש מחברון. אני אציע לגרש איש מחברון. ומה לערבים שנמצאים במחנות הפליטים? כפי שמר רוזנפלד שאל, מה על האספירציות הלאומיות? אני נדע מאין בא 1,200,000 פליטים. הם אף פעם לא יהיו בשטח שלנו. אף פעם לא יהיו בשטח שלנו. זה בלוף כל העסק הזה. והם לא מעוניינים בפליטים שמיטים. זה אחד הנימוקים שלהם להמיץ את ישראל. אבל מר בן גוריון, בלי פליטים, נשכח על הפליטים. אני חוזר לשאלה של מר רוזנפלד. כיצד תנהג באספירציות הלאומיות של יושבי הגדה היום, לא פליטים, יושבי הגדה היציבים? מה לעשות? אני אומר לך, אם יש שלום, אז הם ישבו בארצם. בארצם? בארצם. אני בעד זה שנחזיר עם שלום, שלום אמיתי, ירושלים וגולן, לא להחזיר. וכיוון שלא יהיה נניח בעוד 10 או 15 שנה שלום? אם לא, בלי שלום, לא. אבל הם רוצים להשמיד אותנו. רגע אחד. יש רק 2 אלטרנטיבות. שלום והשמדת ישראל. אחרי שנסכים להשמדת ישראל, אני לא מוכן להסכים. אני חושב שלא יכולים לעשות את זה, ומדוע ישמידו אותנו. אנחנו לא אנשים כמו האחרים, אני לא חושב שאנחנו יותר טובים אחרים. אבל יש לנו זכות קיום.
וזו ארצנו. פעמיים העולם כולו הכיר בזה. אומות המאוחדות, אבל לפני אומות המאוחדות, איך נקרא אז? חבר הלאומים. ומלבד זה היו אישים בודדים עוד לפני 100 שנה, 200 שנה, אבל... אולי אני אשאל את השאלה ככה. אתה דיברת בראשית הדברים שלנו שאתה מניח שבעצם המפתח לשלום אצל נאסר. ההסכם שאני השגתי על ידי מתווך מהמופתי ויצא לפועל, ותקיים את מדינת משנה וירדן, ובה יושבים מיליון ערבים. זה היה הדבר שאני למדתי, לא היה מקובל בתנועה הציונית. אני למדתי רק כשגרשתי מהארץ, ובאתי לאמריקה. באתי לאמריקה שהתנועה הציונית, שהיא תנועה ציונית גדולה, אז הייתה לאחר רוסיה, התנועה הציונית הכי גדולה. אין לה מושג לארץ ישראל. אז בנשיא ואנכי החלטנו, נכתוב ספר לארץ ישראל. וכתבנו כרך אחת רק, צריכים להיות עוד 4 כרכים. אבל הלכנו לגדוד. ובאמת זה גדול, אבל מה שהראש הגדול שעשה באמריקה, שעזר לנו להקים גדוד, זה יצאנו ספר על השמר. הנוער היהודי באמריקה לא תיאר לנפשו של ציוניזם, שחתם למסור את נפשו בציוניות. הוא לוקח שקל, זו ציוני, כמו כל הציוניסטים באמריקה. הוא לוקח שקל ונגמר. אבל הילדים שלו לומדים עברית, והילדים שלהם מתכוונים לעלות לארץ. אבל הוא פתאום קורא שאנשים מתים בשביל ארץ ישראל. אז כשבאה אפשרות להקים גדוד, התנדבו אלפים לגדוד, בחורים אמריקנים. ואילו אמריקה לא הייתה במלחמה אז היו 10,000. כי כל הדור הצעיר היה מוכרח להיכנס לצבא האמריקני. ולהתיידף לגדוד היהודי יכלו רק אלה ששוחררו מהצבא האמריקני. אפילו אני שלא הייתי אמריקני, הייתי צריך משוחרר. שם הם לקחו כל איש, מי שישב באמריקה, אפילו לא בא להישאר באמריקה. והם מוכרח להתייצב בצבא, לקבל או לא לקבל אותו. ורק אלה ששוחררו יכלו להתנדף לגדוד. התנדבו יותר מ4,000 איש. בן גוריון, חז"ל אמרו על 3 דברים אדם יהרג ואל יעבור. 3, עבודה זרה, אני חושב, גילוי עריות, שפיכות דמים. לא אמרו שלמות הארץ, לא אמרו הגולן, לא אמרו ירושלים. כעת השאלה שאני רוצה לשאול זאת, נניח באופן תיאורטי לגמרי, שאפשר לעשות עם הערבים שלום, ממש שלום, לא שביתת נשק אלא שלום, כתוב ידידות, שלום ועבודה משותפת. אבל לחזור אל הגבולות שלפני מלחמת 6 ביוני, כלומר, גם לבטל על הסטטוס קוו הקיים של ירושלים וגם רמת הגולן, אבל שלום אמת. אין שום יסוד, אני אומר לך, על 2 דברים האלה לא. לא, יהרג ואל יעבור. לא יהרג ואל יעבור. אם לא, אז לא. אבל יעבור. מדוע לא? שואל. מפני שעם גולן, אני עבדתי בסביבות גולן 3 שנים. הייתי פועל חקלאי. משום מה לא יכולתי להגיע לגולן. הגעתי לגולן ביום השביעי, אחרי ששתיים. כשנגמרה המלחמה הלכתי לגולן. הייתי אומר, ריבונו של עולם, איך נשאר לחיים? שם יש מצב כזה שאלה שיושבים למעלה, הם יכולים לעשות כל מה שהם רוצים עם אנשים שלהם למטה. אנשים שיושבים למטה לא יכולים לעשות להם כלום. וקלקיליה? מבחינה אסטרטגית? רגע, אני כרגע מדבר על הגולן. ראיתי את זה, ואני ידעתי שהם רוצים להשמיד את היישובים בגליל. ואיך לא יכולו לעשות את זה? זה מראה שאין לנו שום כישרון. וראיתי שמבלי שהדבר הזה יהיה בידינו, אז הגליל לא יתקיים. כל משלות הגליל. אבל אילו הם לא ברחו, ונשארים שם, לא היית אומר שאנחנו נגרש אותם. טוב, בירושלים הם לא ברחו. רגע. ירושלים זה בעיה, זה דבר יחיד. אני אומר כרגע על גליל, על גולן. בירושלים יש הרבה אנשים שהם מודים שזה צודק. ולכן הם ברחו. ובאמת אני טענתי ומאוד הם ברחו. אז המפקד שהיה שם, עכשיו החליפו אותו, סיפר לי שיש לו קצין שבוי. הוא שאל אותם, מדוע ברחתם? הוא נתן להסבר. במשך 20 שנה לימדו אותנו שהיהודים הם מנוולים, אכזרים, רוצחים, אין כמוהם. ואם הם יוכלו, הם יאנסו את האנשים שלנו, את הנערות שלנו לנערות צעירות, יהרגו אתכם. אבל מתוך פחד כולם ברחו. כשבאת לשם, לא נשאר איש אחד, מהסורים.
רק הדרוזים לא ברחו. אפילו צ'רקסים ברחו. אחדים נשארו על השכונה. והוא הסביר למפקד מהשיחה שלו שפעל עם הקצין הזה. הוא אומר, ככה אמרו לנו במשך 20 שנה, ואנחנו האמנו בזה. אבל שפחדנו, מחר ישחטו אותנו, אז ברחנו. אילו לא ברחו, לא הייתם אומר שלא נחזיר. אבל הם ברחו, אנחנו תשבנו שם. יש סיבה לזה. אם, אז אתה שואל, אבל הם יאמרו לא, רק אם תיתנו הגולן. ובכן, זו רק שאלה. היפותטית. לא היפותטית. תיאורטית. שאלה מלאכותית. שאלה מלאכותית. כי אם יגיעו לידי מצב כזה שיכירו בזה, הם ידעו שזה נחוץ לעמם, והם אלה שכאילו דואגים בשם עמם, ידאגו באמת לעמם. בעיקר אני רואה את מצרים, כי אני יודע את המצב במצרים, אני מכיר מה שהיה לפני 20 שנה, ואני יודע שפחות או יותר, מה נשתרה, מה לא נשתרה. כאילו לא ברחו, אז לא גולן נשאר בידינו. היינו עושים שם יישובים. וירושלים המזרחית שבה לא ברחו, ובכן, ירושלים המזרחית זה דבר יחיד במינו. לא הוחלט למסוד ירושלים המזרחית. אם כי, אני צריך להגיד לך, היה מנהיג ציוני אחד, שהוא נלחם על זה, שירושלים כולה לא תהיה בחיים בשביל המדינה. וזה היה רבי ברלין. אני השתמרתי, לא שלא רק. להפסיק? לא. בבקשה. לא לדבר. מה? אני גם לא יודע. אני סימנתי לבנטין, אני מצטער. כן, בבקשה. עכשיו. בבקשה, אתה יכול להמשיך לדבר. הרב ברלין. ובכן, הרב ברלין נלחם בזה שירושלים בתחילת של המדינה. אני השתמרתי, אני מדוע. אבל אתה לא יודע כזה, לא חשוב. אם כן, ירושלים מגיע לנו לא פחות מאשר פריז וצרפת. אתה לא מסכים לשום פשרה בעניין ירושלים? בעניין ירושלים אני מסכים לא פשרה.